Bye.
פרק י"א במאמר. יש עדיין עוד כמה השתמות של דבש, שזה קביעת שמר, אבל נתחיל ללמוד את הפרק החדש. והנה כשם שהוא באדם בפרט, שעל ידי העבודה בבירור וזיכוך הנפש הבעמית ותיקונו, שבא לידי ביטוי פנימי, גם הנפש הבעמית, זה היה החידוש, שגם הנפש הבעמית יכול להגיע לביטוי פנימי על ידי עבודה בבירור וזיכוך שלו. מצד הבנתו בהשגה אלוקית, הנה הוא מזדכך כל כך שיוצא מחומריותו, והנפש הבעמית מיסודו הוא גשמי ויותר מגשמי חומרי. גשמי הוא זה עדיין יחסית יצירה, וחומריות זה עשייה, וזה עד למטה מטה בעשייה. אז הנפש הבעמית הוא המקור, הוא מלאך בעולם היצירה, וזה קשור ליסוד המים, שזה גשמיות. אבל כשהוא יורד למטה מהגוף הנפש הבעמית הוא כבר חומרי, זה כמו חימר, יסוד האפר של עולם העשייה הזמן. אז על ידי שהוא מתבונן, שעובד את השם, הוא מברר את עצמו, אז הוא עולה בעילוי רב להתחדש באור חדש, בחיות פנימי. שני מושגים שהולכים ביחד, אור וחיות. אז האור הוא חדש, והחיות הוא נכנס בפנימיוס. ככה זה הפשט בחסידות שהייתי. בכללות היחס בין אור וחיות, שאור זה מקיף וחיות זה פנימי, חיות זה מחייב והחיים להחיות. אבל האור כאילו הוא צריך להתחדש, זה אור חדש, ואז החיות נכנסת בפנימיות. נכנו בעולמות בכלל, כמו שזה בנפש האדם, בנפש הבעמית, ככה זה לגבי עולמות בכלל, שעל ידי הבירור והזיכוך בענייני עולם שהאיש הישראלי עובד את השם, וכל מה שעושה זה לשם שמיים, ועוד יותר בכל דרך אחד איו, אז הוא מברר ומזכך את המציאות של העולם. הנה נעשה עלייה, וזה בששת ימי החול, ואז בשבת קודש יש עליית העולמות. עשה עלייה בעולמות ביאה, ועל ידי העלייה בעולמות ביאה שעולים באצילות, שזה בשבת, ביומות החול, על ידי עבודת האדם, אז יש עלייה בתוך ביאה גופה, זה עוד לא מגיע באצילות. זו שהכוונה הכללית של האריזה לגבי ימי השבוע, ששבת זה אצילות, אחר כך יום ראשון יורדים לבריאה, אחר יום שני ליצירה, יום שלישי עשייה, וזה הכל בדרך ירידה, ואחר כך שלושת הימים שלפני השבת מתחילים לעלות, שיום רביעי העשייה מתחילה לעלות, להיקדר ביצירה, יום חמישי זה יצירה, יום שישי עכשיו זה הבריאה שהיא מתכוננת להתעלות לעצילות, שזה ההכנה לשבת ביום שישי, שכל מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. זה הטרחה שטורחים בערב שבת, זה היום, זה שהבריאה תעלה לעצילות. שבת זה באמצע, כאילו שלפי זה השבוע הוא שבת באמצע, ויש שלושה ימים לפני השבת שעולים, שלושה ימים אחרי השבת שיורדים. וגם האריזה אומר שלכן מי שיכול מספיק שיעבוד רק יום שלישי ויום רביעי, שאז אני נמצא בעולם העשייה. ולכן גם כן ביום שני ויום חמישי שאנחנו בעולם היצירה, יש בבית דין יושב ויש קריאת התורה, וכאילו כל אנשי הכפרים באים לתוך העיר הגדולה או לדון או לשמוע את התורה, זה ימי היצירה. דווקא קביעת התורה זה בימי היצירה. ומה שסמוך לשבת
מלפניו ומאחריו זה יום שישי ויום ראשון, זה בריאה שיש עדיין רשימו גדול מאוד משבת. יש חסידים או בחבד, או יש חסידים שלא, שקבוע לא ממתחנו לא ביום שישי ולא ביום ראשון. נראה שזה היה לשבת. זה סמוך לשבת. שזה בעולם הבריאה. הייחוד של הצילות בריאה זה ייחוד יודקי. זה טרין ראין, זה לא מתפרשים לעמיד. זה השבוע בכלל. בכל אופן, כל מה שמבררים עושים בירורים בימות החול, זה הכל עוד על הצילות בשבת. לכן כתוב שהתפילה שאנחנו מתפרדים כל יום, זה גם בחינת שבת. שזה מה שאמר שהיא הסיכוח הפרטי של הנפש הבאמית, זה עבודה לקראת התפילה. ואז עולים בעוד לסולם של התפילה, הסולם דצלותה, עד שמגיעים ל-18, שזה הצילות, זה כמו שבת. אבל זה לא הצילות ה... אז כתוב שכל, לכן בתפילה בסוף אומרים היום יום ראשון בשבת והיום שני בשבת. התפילה זה השבת הפרטית של ימי החול. אם כי שגם הסברנו את זה אתמול או שלשום, שתפילת חול זה לא כמו תפילת שבת. תפילת חול זה שעת סלוט, שעת קרב, זה קרב. תפילת שבת זה לא קרב, זה מתוך תענוג. אז הוא אומר, כידוע בעניין השבת, עכשיו הוא מסביר בעניין השבת, רגע, גמרנו את המשפט הקודם, שעודים בה הצילות, הרי זה נמשך בהם תוספת אור מבחינת הצילות, אז הכל עולה בצילות, כמו שיסביר תכף, זה עולה למלכות, להצילות, ואז המלכות מקבלת תוספת אור מלמעלה, מעולם הצילות שלך, וגם מלמעלה מהצילות, שזה אק, כמו שיסביר עיקר התוספת אור, זה בא מהקו האורנסוף המלא כל המין, שהוא מתלבש ומאיר בעולם הצילות, ושיש עליית העולמות, אז הקו מאיר לתוך המלכות האצילות, ואז נמשך שפע ברכה, אור וחיות לכל העולמות. וכידוע בעניין השבת, שהוא עליית העולמות, שזה עניין גימו פעמים, הרבו להשם שאומרים בקבלת שבת. יש סידו, תביא סידו רגע. עכשיו הוא אומר קבלה, זה כדאי שכל אחד יסתכל על הסידו. אומר כוונה חשובה, שזה כוונה ידועה, שלפני דוחה דודי בקבלת שבת אומרים פרק כ"ט בתהילים, שפרק כ"ט בתהילים יש הרבה סגולות, הרבה דברים מיוחדים יש שם. אחד מהם שהוא מתחיל משלוש פעמים עבור לשם, ואחר כך השתף עבור לשם בעבר קודש, איך זה מתכם? מתמודד דוד, עבור לשם בני אלים, עבור לשם כבוד בעוז, עבור לשם כבוד שמו, השתף עבור לשם בעבר קודש. אז מה הכוונה שם? אחר כך יש עוד הרבה דברים חשובים, יש פה שבעה קודות שמתן תורה, כל השם על המים, כל השם בכוח, כל השם בהדר, דיברנו על ההדר, אז בדרך כלל הדר, המלך הדר הוא ספירת היסוד, הידור הדיבור. אני תכף נסביר שיש גם הדר שזה שייך למלכות, כמו האתרוג, שזה פרי עץ הדר, שזה המלכות, בעצם בפרטיות זה המלכות זר, זה עטרת היסוד שעושים ברית מילה. כשמגלים את עטרת היסוד זה נקרא, מגלים את האתרוג, בכוונה בשביל מוהר, שזה פרי עץ הדר, שזה הידור הדגופה. אבל עטרת היסוד שהוא הידור הדגופה הוא השם, הוא היסוד שגם של המלכות הכללית. אבל כאן, למשל, בפרק הזה, כל השם בהדר, באיזה ספירה זה כאן? ההדר זה תפארת. אז
כתוב כל השם על המים זה חסד, כל השם בכוח זה גבורה, וכל השם באדם זה תפארת, וככה זה ממשיך, יש פה שבע קודות הידועים. ועוד דבר מאוד מאוד חשוב כאן, שכמה שמות הוויה יש בפרק הזה. כאילו יש שלושה דברים חשובים שראוי לציין בפרק הזה, כ"ט. יש חי פעמים הוויה, זה אחד מהסודות של 18 פחות. יש פה חי הוויה. ויש שבע קודות כנגד הזאת. ויש שלוש הוו. ואחרי השלוש הוו יש השטח הוו. אז זה שלוש, והרביעי, שזה כבר הצידות, זה נקרא השטח הוו לשם בעברת קודש. אז מה הכוונה? הוו לשם זה תנו לשם, הוו לשם. אנחנו נראה את הרמזים שיש בהוו לשם. הוו לשם בני ידים, זה עליית העשייה, עולם העשייה. אחר כך הוו לשם כבוד בו זה יצירה. אחר כך הוו לשם כבוד שמו זה בריאה. השתחוו לשם בעלת קודש, זה כבר שהכל עוד משתחווה, זה ביטוח, הכל מתפטר ונכלל בתוך עולם האצילות. זה קבלת שבת, בגלל שזה מה שקורה בי, זה עיקר הכוונה של קבלת שבת. לכן יש לפעמים, כמו ביום טוב, שלא אומרים את הפרקים הקודמים, רק מתחילים מכאן. אז זו עיקר הכוונה של מה שקורה בקבלת שבת. שלוש אהבו והשתחוו. מה ראשי תיבות השתחוו לשם בעלת קודש? זה ראשי תיבות קבלה, זה מפריע. בימות הכל אומרים פרק אחר, אומרים פרק קוף, שהוא מתחיל להריר לשם כל הארץ, ראשי תיבות הלכה ישר. שהלכה, איך האריז היה לומד תורה? היה לומד שש פעמים הלכה, שש פעמים נגלה. כל הלכה אומרים שהיה לומד את זה שש פנים, שש פעמים. נגלה שזה הלכה, ופעם אחת קבלה, שזה כנגד שבת. שבת קודש זה קבלה, וכמו שכתוב שחוכמת הקבלה לא יורדת לביאה, חוכמת הקבלה זה נשאר מלכות האצילות, וזה אור האצילות. אז כל הקבלה זה בשביל ביטול אמיתי, השתחוו לשם בהדרת קודש. אז מה שמעניין שיש, גם פה יש הדר, ויש בפרק הזה פעמיים הדר. המלך הדר זה החיטה של מחר, של שבת קודש, של פרשת וישלח, כמו שנראה תכף, כאילו זה צריך לחיות עם הזמן. הזמן שלנו היום זה להתכונן לשבת, שזה החתונה, כאילו בשבת מתחתנים הזוג הכי חשוב בכל התורה כולה, שזה הדר ומידבר. זה החתונה שלהם בשבת. הימלוך תחתיו הדר, ושם אילו פאו, ושם אשתו מיתבר, בת מקלד, בת מזהב. פאו זה יוסף. מה? פאו זה רק יוסף. מה? פאו זה כן, פאו זה יוסף. עכשיו, האבא של הרבי אומר שזה מה שמתפלדים בראש השנה, והופה בהדר גאון עוזך. כמה שווה עוזך? עוזך שווה מיתבר. והופעה זה לשון פאו. אז יש בתפילה הזאת גם הדר וגם פאו וגם מיתבר, הכל ביחד. זה חידוש של האבא של הבלייביק, האבא של הרבי. והופעה והדר גאון עוזך. אולי נמשיך את זה. בכל אופן זה צריך להתכונן לשבת היום, שמתכוננים לייחוד של עולם התיקון. מה זה הבו? הבו זה איזה עוד מילה אפשר לעשות מהבו? הבו שווה שלוש. איזה מילה אפשר לעשות מהבו? בואו. בואו. אותיות הבו. כתוב ארץ את הטוב ובואו. יש עולם הטוב. מה זה בואו? כתוב שבואו זה ראשית התיקון כבר. בואו הוא. תוהו זה תוהו. זה עולות את תוהו, זה שפילת הכלים. מיטת המלכים, אבל אחר כך יש בור שזה על פי פשט אתה חושב שבור זה עדיין טוב, אבל על פי סוד זה אחד מההבדלים העיקריים בין הפשט לבין הסוד. בפשט בור זה המשך טוב ובור, כמו שאומרים טוב ובור, אבל
שיעשו אותו זה טוב, ובואו זה כבר בואו, כך כתוב בספר הבהיר, יש ספר הבהיר, כמו שספר יצירה, אחד מהספרים החשובים ביותר שעת הבדל, עוד לפני הזוהר זה נקרא ספר הבהיר. שם הוא כותב שבואו זה בואו, שכבר יש גידוי שהשם נמצא שם. ולפי, שוב, לפי האריזה, בואו זה ראשית התיקון, למה זה דומה? איפה יש תופעה דומה שאתה חושב שהדבר הזה זה עדיין שייך לעתו, אבל באמת זה התחלת התיקון. שהפי פשעת זה שייך לתו, אבל הפי סוד זה, זה המקור, ראשית במקור התיקון. זה סוף פרשת וישלח. שיש מלאכים שמלכו בארץ אדום לפני מלך מלך לבני ישראל, שהפי פשעת כולם מלכי אדום, כולם גויים, כולם רשעים. אבל מה כתובים? מעיינים שם רואים ששבעת המלאכים הראשונים מלכו ומתו. וגם שבעת המלאכים הראשונים אין להם אישה, שזה סימן שהם לא שייכים לעולם התיקון. עולם התיקון זה לשבת יצרה. עולם התוהו זה לא תוהו ורעה, שתוהו ורעה זה בלי אישור, בלי נישואין, בלי מתקלה. עד לא הווה מתקלה, לא הווה אשכחה נפין באפין, ככה מתחיל ספר דצניותא. שעולם התיקון זה נקרא עולם המתקלה, שיש אפין באפין, שיש פנים בפנים, שזה חתונה. אז יש שבעה מלאכים שמלכו ומתו, ופתאום בא מלך שמיני, ששוב אפי פשעת, זה גם מלך של אדום. אז מה אינף כמינה? את אדום זה גוי רשע. אבל פתאום בא מלך הזה השמיני, שזה קוראים לו אדר, ושם ירוק פאו, ושם אשתו מת עבר. ולא כתוב שהוא מת בתורה. בדברי הימים כתוב שהוא מת. אבל בתורה לא כתוב שהוא מת. אז איך נוסבר בקבלה? שמשה רבינו שהוא כותב את התורה, הוא מרגיש ומודד את הדובק של הלב, שם הוא לא מת. ועזרא הסופר, שהוא כתב את דברי הימים, הוא רק יודע למדוד את הדובק של היד. ושם הוא הרגיש שזה יפסיק. כך כתוב, זה אחד מהסודות הגדולים ביותר. זה גם כן המאמר הראשון שכתבנו, אחרי גימות עמוז, היה על הסוד הזה. שבדופק היד, שזה גם עזרא הסופר, שהוא גילגול של בחינת משה רבינו שבדור שמה, זה יפסיק, כאילו שהוא מת. לכן הוא כותב שהוא מת. אבל בדופק הלב, שזה רק משה רבינו יכול למדוד, להרגיש, שמה זה עדיין דופק. לכן הוא לא כתב שהוא מת, הוא לא, עדיין חי שם. זה המלך הזה. בכל אופן, יש פה תופעה, שוב, שזה בדיוק תופעה של טוב ובוא. שכל השבעת מלאכים הראשונים זה בחינת טוב. אבל המלך האחרון הזה, הדר, שיש לו אישה, והוא לא כתב שמשה רבנו יודע, מרגיש שהוא לא מת, שהוא עדיין חי. אז אותו מלך הוא בוא. לכן אומרים שזה ראשית התיקון. כל התיקון, עולם התיקון, זה דווקא המלך השמיני של, של אדום, של התור. איך מסתדר שהדר, שהוא לא מת, גמטה שלו שווה דופק היד? זה קודם כל אתה כותב דופק עם מבב, שצריך לבב. אז עוד פעם, יש פה שלוש פעמים הוו. הוו זה הוו לשם, לתת לשם. תכף נראה למה כאילו את העניין הזה, לתת לשם בני עדים. אז לפי זה הבני עדים כאן זה מלאכים או משהו בעולם העשייה, הבני עדים. אחר כך כבוד ועוז, מה? צדיק ועוז, יש פסוקים. זה מה שתכף נגיד. עבוד השם כבוד ועוז זה יצירה, ועבוד השם כבוד שמו, וגם ביצירה יש כבוד, רק שזה כבוד ועוז, ובעולם הבריאה זה כבר כבוד שמו, ובאצילות זה ישתח עבוד השם בעבודת ועוז. יש פה שלוש אבו. כמה ששווה שלוש פעמים אבו? 39. טל,
השם אחד, שלוש פעמים 13. כמה שווה המילה לשם? כל פעם כתוב הבו לשם. שלושתם זה אור. שלוש פעמים הבו לשם זה אור. כן. כמה זה רק המילה לשם? לשם. 56. 56 זה נקרא צורת היהלום של שבע. וכל המספרים מאחד עד שבע, משבע עד אחד. והיהלום של שבע זה 56. רק שם הוויה זה פעמיים 13, פעמיים עבור. אבל ביחד עם הלמד לשם, זה כבר כולה חשובה של שבע. ועבור זה 13, ביחד זה 69. ושלוש פעמים זה אור, שזה אין סוף. שלוש פעמים זה רע, זה הרבה דברים. עבור לשם, עבור לשם, עבור לשם שלוש פעמים, אור אין סוף. אבל מה שלא מזכיר כאן, שיש עוד פעמיים בתנ"ך שכתוב עבור לשם שלוש פעמים. כלומר שיש תופעה בתנ"ך שזה שלוש שהם תשע. שזה שלוש בריבוע. שזה עוד פעם אחת, זה בפרק צדיק, זה בפרק כ"ט בתהילים. אבל יש בפרק צדיק כבר בתהילים. ויש המקביל לו בדברי הימים. בדברי הימים יש תפילה בשירה שזה אותם פסוקים, ובעצם זה מה שאנחנו אומרים בבוקר, הודו לה' כאילו בשבועות, עוד מעט שמתפללים תפילת שחרית, אז מתחילים, אז עכשיו נסתכל גם בסידור, תסתכלו בבוקר, מה שתכף נאמר, הודו לה' כאילו לשמור. בעמוד הבא, מה כתוב שם? תסתכלו, כתוב, הבו לה' משפחות עמים, הבו לה' כבוד ועוז, הבו לה' כבוד שמו. מה כתוב אחר כך? שאו מנחה ובואו לפניו, השתחוו לה' בעדת קודש. אז זה מאוד קרוב, אבל יש כמה שינויים. עכשיו נסתכל אותו הדבר בפרק צדיק ו', שזה המקביל שלו, בתהילים. בפרק צדיק ו' כתוב ככה, כתוב, הבו לה' משפחות עמים, הבו לה' כבוד ועוז, הבו לה' כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצרותיו, זה השינוי היחיד. שבדברי הימים כתוב לפניו, ובואו לפניו כאן בפרק צדיק ו' כתוב, שאו מנחה ובואו לחצרותיו. אחר כך הפסוק הבא זה מתחיל השתחוו לה' בעדת קודש, חילו מפניו כל הארץ. אז קודם כל רואים שההבו השני והשלישי בכולם זה אותו הדבר, שהשני זה הבו לה' כבוד ועוז, והשלישי זה הבו לה' כבוד שמו. אבל הראשון זה אחרת, שבפרק כ"ט זה הבו לה' בנעילים, וכאן בפרק צדיק ו' והמקביל שלו בדברי הימים, שזה מה שאומרים בבוקר, אז זה הבו לה' משפחות עמים. עכשיו זה הרבה יותר ברור שמשפחות עמים זה עולם העשייה מאשר בנעילים. בנעילים, אני לא יודע בדיוק מה זה בנעילים, אבל משפחות עמים, שזה כל הגויים, כל העין, השבעים עמים עם השרים שלהם, זה הכל בעולם העשייה. ומכאן אפשר ללמוד שהבני ילדים כנראה שזה אלו השרים, שהמשפחות עמים זה העמים בעצמם, זה המשפחות עמים, השבעים גויים, והבני ילדים זה כנראה השרים שלהם גם בעולם העשייה. בכל זאת בעולם היצירה זה כבוד ועוז, ובעולם הבריאה זה כבוד שמו. כמו שיש גילוי של שם, איך למדנו לגבי אורלו של שם ואורלו של עבר? כמו ששם זה עדיין בגדר אור המאיר לעצמו יחסי, לכן זה קשור לעולם הבריאה.
ברוך שם כבוד מלכותו. זה הדר, זה הילידה מאצילות הבריאה. כבוד שמו, שם, זה פנימי. אחר כך באמת השם מתפשט, כתוב מלך שמונה כבר עליהם, מתפשט במקיף על כל המדינה, על כל העולמות. אבל ראשית, התגלות השם, כבוד שמו, זה בעולם הבריאה. כבוד ואור זה כבר מידות, זה כבר התפעלות בלב. מי שהיה בזה, כל הנקרא בשמי ולכבודי, גם השם וגם הכבוד זה באצילות. שם השם זה עדיין המקור שלו באצילות, וזה מה שאמרנו, שיש קשר בין האצילות ובין בריאה. יש. את כבוד שמו, מה זה כבוד שמו? המילה כבוד, כבוד שמו זה הכבוד של שמו. כל הנקרא בשמי ולכבודי, שם השם זה רזה דשמי, זה כל עולם האצילות. ולכבודי זה המלכות האצילות. כל הנקרא בשמי ולכבודי. אז קודם כל שם זה כתוב שמי, השם שלי. וכבודי, הכבוד שלי. זה האצילות ומלכות האצילות. וכאן, עבוד השם כבוד שמו, זה כמו ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שזה השם כמו שהוא מאיר בעולם הבריאה. עכשיו, כבר שמעניין שכבוד ואור, שיש בזה גם כבוד, זה עוד, המשותף זה כבוד, אבל יש גם אור, זה כוח. וכמו שבהמשך הפרק, בהמשך הפרק כ"ט, כתוב כל השם בכוח, זה גבורה. אז ככה זה האור, שכבוד ואור זה גבורה, וכבוד זה אחד מהספירות, שזה גם כן מידות בעולם היצירה, הכבוד ועוז, והתפעלות. כבוד שמו זה סכר. הכבוד שמו של יחד גם חשמל. כבוד שמו, נכון. כבוד שמו זה לב רצון. זה שסוד החשמל. לפעמים החשמלים באמת הם בעולם הבריאה. בכל אופן, אז יש לנו תופעה כאן בתנ"ך של שלוש פעמים שלוש. שלוש פעמים הבול השם. אז אם הבול השם שלוש פעמים זה אור, שלוש פעמים היחידה הזאת של הבול השם זה כבר שלוש פעמים אור, שזה קיטרה בקבלה, שלוש פעמים אור. שזה נקרא אור קדמון, אור צח, אור מצוחצח. קדמון, מצוחצח, צח, קמץ, קמץ א' א', שזה הניקוד של הכתר, של הכתר. עכשיו עוד משהו, בשני הפסוקים האלה בצדיק ו' ובדברי הימים יש משהו בין השלוש עבוד השם לבין הישתך עבוד השם, בעברת קודש. שזה עוד משפט. שכתוב, שאו מנחה ובואו לחסותיו, או שאו מנחה ובואו לפניו. מה ראשי תיבות של המשפט הזה? איזה מילה אפשר לעשות? שאו מנחה ובואו לפניו. לשמור. שלום. שלום. שבת שלום. אז יש פה איזה שלום בין ג' העולמות שעודים לעולם הסידור. עכשיו, מה המילה, מה פועל כאן? שאו. וזה שאו מנחה, אז זה גם כן, זה יפה, שזה מלמד אותי מה הפשט של כל ההבו, מה זה ההבו. גם כן לתת מנחה. כאילו כתוב, הבו לשם, הבו לשם, הבו לשם, שאו מנחה. ואם המנחה, בוא לפניו, בוא לחסותיו. אחר כך, שעודים בתוך העולם האצילות ממש, אז כבר כתוב ישתך עבוד השם, בהדרת קודש. זה רק שנבין את כמה יפה כאן, זה התופעה של שלוש פעמים עבוד השם, ואחר כך ישתך עבוד השם בהדרת קודש, ראשי תיבות קבלה, למפריע. יש שאלה, לגבי אדי, למה ראש השנה לא יכול להתחיל בבריאה ולא בעשייה, רק באצילות ויצירה, לא אדו ראש. לא יתחיל לא בבריאה מכאן ולא בבריאה מכאן, אבל בעשייה הוא רק לא יכול להתחיל בעשייה שעולה, אבל בעשייה שזה יורד הוא כן יכול להתחיל. זה יום שלישי, כן, בגימל. אז
ופסח רק באצילות. לא בדו פסח. לא בדו ראש. לא בדו ראש, לא בדו פסח. לא בדו פסח. צריך להתפונן בזה, אבל כאילו מה שבולט שבאמת ראש שנה זה לא יכול להיות סמוך, זה לא יכול להתחיל סמוך לשבת, לא מלבנה ולא מאחריו. עכשיו אז עוד הפעם הוא אומר שבשבת יש עליית עולמות, שזה עניין גימה פעמים הבול השם שאומרים קבלת שבת, שזו עליית עולמות פייה, ואחר כך אחרי שאומרים את הגימה פעמים הבול השם אומרים השתחוו לשם בעדת קודש, שזוהי עלייתם באצילות, שזה למה האצילות, בגלל שהשתחוו, זה ביטול במציאות, בהדרת קודש. ומאיר, ברגע שמגיעים לאצילות, השתחוו לשם בהדרת קודש, מאיר גילוי אור האצילות, מביאה. ובשבת מאיר גם בביאה גילוי אור עליון יותר. וכידוע, גם חיצוניות העולמות מקבלים חיותם בשבת מבחינת המחשבה, שכל השבוע העולמות התחתונים מקבלים את החיות מהדיבור העליון, העשרה מאמרות. וכתוב שהעשרה מאמרות זה מילין דהדיוטה, אז ככה זה המציאות של העולמות בששת ימי החול. אבל בשבת יש גם בריאת העולמות, זהו הוא ציווה ונברא ובדרך למעלה, והציווה כתוב שזה התהוות מהמחשבה של השם, זה לא התהוות מהדיבור של השם. לכן זה גם כן מתבטא בעבודה שלנו, שכתוב שבקושי התירו לדבר בשבת אפילו בדברי תורה. שבת זה עולם פנימי, זה עולם של מחשבה. ואנחנו, זה גם סימן שאיך שאנחנו עובדים את השם, זה בעצם משקף איך השם בעצמו מהווה אותנו באותו רגע. אז אם השם מהווה אותנו ביומר אלוקים נעשה אדם, שזה אחד מהמאמרות שבהם נברא העולם, אז אם הוא מהווה אותי, אני גם מדבר, האדם זה מדבר, והיא אדם נפש חיה לרוח מלא. אז אם השם מהווה אותי מהדיבור שלו, אז יש לי עניין לדבר, לדבר דברים טובים, לדבר דברי תורה, תפילה. אבל בשבת השם מהווה אותי במחשבה שלו. ולכן כתוב שבקושי התירו לדבר, שאנחנו נדבר בשבת אפילו בדברי תורה, רק להתפונן באלוקות ולהתענג על האלוקות בפנימיות. אז תתענג על השם וקראת בשבת עונג. לדבר דבר, אז באמת חזר מפרשים לדבר דבר, שלא יהיה דיבורך של שבת כדיבורך של חול. כלומר שהדיבור של שבת צריך להיות קדוש, וכך זה גם הסיום. עוד מעט אנחנו בשבוע הבא מסיימים את התניא, זה ממש הסיום של התניא. הסיום של התניא זה בעניין הפנימיות והחיצוניות של הדיבור של שבת. דבר דבר, אבל אם האדם כבר פורש מדיבור של חול, הדיבורים מותרים, לא מדובר על דיבורים אסורים, שלא יהיה דיבורך של שבת כדיבורך של חול, אז הוא בתנועה של לפרוש מדיבור, אז כאילו היד התחתי זה בכלל לא לדבר. את היו אנשים שבשבת רק דיברו בלשון הקודש כל השבת, אבל אנחנו כולם מדברים בלשון הקודש כל הזמן, שזה באמת בעיה. הרבי הקודם אמר שזה מאוד בעיה, זה אחד מהבעיות כאן בארץ, שמדברים בלשון הקודש לא מודעים לזה. זה כמו בכלל ארץ ישראל, שזה ארמונו של מלך, שדורכים כאן בארמון של מלך ואין שום מודעות שאנחנו נמצאים בארמון של מלך, עד כדי שיש כמה ראשונים שאומרים שאם אתה לא מודע שאתה נמצא בארמון של מלך, מותר שלא תעבוד ארץ ישראל בכלל. אנחנו לא פוסקים ככה, יש דעה כזאת. אז כמו שכל ארץ ישראל זה ארמון של מלך, אז ככה ראשון הקודש זה שפת המלך. אז היו כאלה צדיקים ש... ש...
שדיברו רק בלשון הקודש בשבת, שבבי של כל הזמן, דיברו ביידיש או בלדינו או בשפה, כל שפה אחרת של יהודים. אז אבל יש שוב, הכל זה נקרא שבשבת יש פרישה, יש תנועת פרישה מדיבור. זה לקראת המחשבה, ועל זה כתוב ש, שבאמת השם לא בורא את העולם בדיבור בשבת, רק במחשבה, זה לא. בכל שהטילו לדבר. זה מה שכותב כאן, ש, שהעולמות מקבלים חיותם בשבת מבחינת המחשבה. ובפנימיות העולמות, הנה הגילוי בשבת הוא שמאיר בחינת התענוג. גם החיצוניות של העולמות, שזה בריאת העולמות ממש, בריאה יצירה, זה מהמחשבה של השם, הוא ציווה ונבראו, לא מהדיבור של השם, עשרה מאמרות. והגילוי של הפנימיות, אז יש גילוי של תענוג. זה גם מאוד מעניין שמישהו פורש מהדיבור, הוא נמצא עכשיו בעולם המחשבה, אז בפנימיותו מאיר תענוג. ממש במילים הכי פשוטות, לפעמים שהאדם הוא איבד קצת כיף חיים, אז היצא שישתוק, שיעשה תענית דיבור. לא, תענית דיבור שלו שיתפונן, שיקדיש לעצמו להתפונן באלוקות, ואז זה בחיצוניות עדיין, המחשבה. אבל זה עושה כלי שבפנימיותו התענוג יאיר. אז הוא יחזור להרגיש תענוג בחיים, שזה חיות, נמחה מכל חיים, באורך נראה אור. בפנימיות העולמות הוא הגילוי בשבת הוא שמאיר בחינת התענוג, כמו שכתוב, וקרבת עד השבת עונג. זה בדיוק הפסוק שלומדים בהלכות שבת. צריך לקרוא, מה זה לקרוא? זה להמשיך. כמו קורא הדורות מראש, להמשיך. להמשיך לתוך השבת עונג. זה מתוך הפנים. כל זה הוא הידי העבודה לשש ימי החול, שהיא עבודה בכל המדרגות לעולמות ביאה בבחינת ביטול היש. עבודת החול, שזה הבילורים ועליית העולמות ביאה, אבל עדיין לא להצילות, עדיין לא להשתחוו, שזה ביטול אמיתי, זה נקרא ביטול היש. ביטול היש זה גם כן, אם כל דבר הוא במודע מיועד לעבודת השם, כמו שאני יכול בשביל להתפלל, למוב, אז כבר יש ביטול היש. כשהיש הוא משמש את, את התחתית, את הכוונה העליונה. אז עבודת החול זה ביטול היש, וככה מתחילים הבירורים לעלות, והמציאות מתבררת, מתלקחת, שהוא הבירור והזיקוף בכל מדרגה ומדרגה בעבודה שיש למי החול. הנה אם האדם עושה ככה, אז הנה בשבת דמה לשבת. מה זה שבת דמה לשבת? זה קבלת שבת. שבא שבת, שזה שבת, שבת דמה לשבת, הכל עולה, כאילו עיקר עליית העולמות להיקרר בבחינת השתחוו, זה כמו שאומרים את, את התפילה הזאת, בקבלת שבת, השתחוו לשם בעדת קודש. אז הכל עולה ונכלל בבחינת מלכות האצילות, והידי זה נמשך גילוי האור בבחינת המלכות. זאת אומרת שעיקר הקראת על השבת עונג זה בתוך המלכות, שזה בדיוק מתאים למה שהסברנו ברמב״ם, שהוא אומר שיש ארבעה כללים של שבת, זכור ושמור, כבוד ועונג. אמר, הקפלנו את זה ליוד כבד כה. ואז יצא חידוש גדול מאוד שעונג זה שייך למלכות. אז גם כאן, גם ימשיך להסביר את זה, שעיקרה וקבעת לשבת עונג, להמשיך עונג זה להמשיך עונג לתוך המלכות. על ידי שיר השירים ממשיכים עונג לשבת? כן, שיר השירים, ארתולבי הרי רצה שיומנו שיר השירים, אפילו במקום קבלת שבת. במקום? במקום, שזה עיקר הקבלת שבת. הוא אמר שאין לו כוח לעשות תקנה כזאת. אומרים שרבי אריה יומר חצי שנה, רבי הרשע, גם האבא של הרבי היה מאוד אוהב לו, אמר שיר השירים,
רואים שבליקוטי תורה שארת לוי, תורה או ליקוטי תורה, זה 35 חמשי תורה ושיר השירים. את כל החסידות, יחסית, יש יותר ליקוט של חסידות על שיר השירים גם מחמישה חמשי תורה. השיר השירים זה יחסית, זה קטן. זה תופס חלק של החסידות בדיוק כמו אחד מהחומשים. כל חומש זה גדול. אז עיקר החסידות זה שיר השירים.